שלום לכולם, כאן אופק חיים, והיום אני הולך לעשות לכם מדריך על התוכנה וירטואל די-ג'יי, הגרסה החינמית שאתם יכולים להוריד אותה מהאינטרנט. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאני רוצה להסביר לכם זה איך מייבאים שירים לתוכנה. אז שימו לב, כאן בחלון אני רואה בעצם את התיקיות של המחשב שלי. יש לי על שולחן העבודה תיקייה בשם אופק שיש שם 3 שירים, ובעצם בשביל לייבא שיר אני גורר אותו לכאן. שימו לב, גררתי אותו לכאן, נמניח קצת ונשמיע את השיר כאן בפליי. אז בעצם ככה אני מייבא שיר. כאן אני יכול גם להזיז את השיר. כאן אני יכול לשלוט על המהירות של השיר. כאן, שימו לב, אני אדגים. בעצם כאשר אני מעלה את המהירות של השיר ה-BPM עולה, כאשר אני מוריד את המהירות ה-BPM יורד. לדוגמה אני כאן ואני רוצה לחזור לברירת מחדל, דאבל קליק מחזיר אותי לברירת מחדל. כאן האפקטים שאני יכול להוסיף לשיר, לופים שאני בעצם יכול לחזור על אותו קטע מסוים כמה פעמים, אני אדגים. אאוט, אני מוציא את הלופ מהשיר. אז דיברנו על המהירות, על האפקטים, על הלופ, איך מייבאים שיר. אני רוצה להראות לכם שאתם יכולים, אם אתם לוחצים כאן, אתם בעצם יכולים ליצור נקודה של, לדוגמה, תפעילו את השיר, תהיו פה, וברגע שתלחצו אחד, אתם תחזרו למיקום הזה. שימו לב, אני לוחץ שוב ואתם תראו שאתם תחזרו למיקום הזה. ראיתם? אתם יכולים ליצור 3 כאלה, 3 מיקומים. כאן זה המיקסר שלנו. פה אני יכול לשלוט באפקטים, כמובן שכאן גם דאבל קליק מחזיר אותי לברירת מחדל. זה הווליום של אגף שמאל, ווליום של אגף ימין. הפיצ'ר זה האחראי על איזה צד ישמעו בעוצמה יותר חזקה. גם פה דאבל קליק מחזיר אותי לאמצע, לברירת מחדל. גם כאן אני יכול לשלוט על האפקטים שלי, האלה, אני יכול לשלוט עליהם. הקלטה, אני דרך רקורד, סטארט רקורד, ואני בעצם מתחיל להקליט את כל מה שאני יוצר בתוכנה שלי. אז דיברנו על המיקסר, על המהירויות, בעצם על השיר. מהירויות עשינו. כאן אתם יכולים בעצם לשנות את הצורה של השיר, כאן איך הוא ייראה, תעשו מה שאתם אוהבים. וזהו, זה ההסבר כללי על התוכנה וירטואל די-ג'יי. בסרטון הבא מחר אני אראה לכם איך אתם יכולים ליצור פלייליסט עם מעברים אוטומטיים בווירטואל די-ג'יי. אז כאן היה אופק חיים. אם אהבתם תנו לייק, תירשמו לערוץ, נתראה בסרטון הבא.